לא, כאילו, אם אתה חושב ש... כאילו, אז מה, כשלדבר... כאילו, מה אתה רוצה יותר? אתה רוצה לדבר עם אנשים? לא, אבל אתה לא מבין אותי. למה, כן? יש את המקום שאין מה לדבר בכלל, אין מה לדבר. בסדר? אין מה לדבר, מה היה כאן מדבר איתך זוז, אין מה לדבר. יש מה לדבר. אבל יש את המקום השני שאנחנו כן מדברים. אני לא אז מדבר. עכשיו, כשאני מדבר איתך, אתה אומר לי מה אתה רוצה. אני רוצה לתת את הדוגמה. מלא אנשים, מה זה נקרא ללכת עד הסוף? אתה לא באמת צריך לעשות משהו חריג. זה לא לעשות משהו. אוקיי, אתה לא צריך לצום, אתה לא צריך לא לאכול. אתה צריך להתבונן על הדבר שאתה עושה עד הסוף. עכשיו, מה קורה? עכשיו, תסתכלו שנייה, מה הוא אומר? כמו מלא אנשים אחרים, הוא אומר, תראה, אבל אם אני תמיד אגיד את האמת, אז אני יותר לא אדבר עם אנשים. עכשיו, אז מה אתה רוצה? אתה רוצה לדבר עם אנשים? תמשיך לדבר איתם. מסבירים לך, תקשיב. אבל אתה אומר, שכרסה, דיברתי איתה, אז אתה אומר, כמה זה אמת? אני לא אמרתי לך לא לדבר. לא, אז כאילו, אולי הפוך, אבל אני אדבר שיחה, אני בשיחה שאני לא תקסטן, זה לא בשיחה. בוא תסתכל פה. אני סתם סובל, אתה לא מבין. אז עכשיו רק שנייה, למה דיברתי איתה? אולי רציתי שכאילו שהיא תמצא אחר, כאילו שתגיד שאני חמוד. רק אחר שנייה, מה זה מעניין אותי בכלל? למה הגעתי לי פה? נכון. שם בבית, וזהו. נכון, גם מחשבה מעניינת. תקשיב, אני מסביר אותה, מצד אחד... אבל מהבית אני גם יש הפוך. בוא נצא החוצה, בוא נדבר עם אנשים. מצד אחד בן אדם אומר, תראה, אני מאוד רוצה להבין את המציאות, אני מוכן לעשות הכל למען זה. אבל לא מוכן לוותר על הקופסת סיגריות. לא מוכן לוותר על השיחה. עכשיו אתה נמצא בגיהנום, אומרים לך תקשיב, אתה בגיהנום, אתה רוצה לעבור לגן עדן? תפסיק לשוחח. בוא נגיד שאמרו לך תפסיק לשוחח עם אנשים, אמרו לך תפסיק לשוחח, אמרו לך תפסיק לאכול. אז לא תאכל, מה קרה? תמות ברעב, מה קרה? מה אתה לחוץ? אז תסבול, מה אתה לחוץ? אתה רוצה להבין? אמרתי לך קודם, אם יצוותו אותך, זה יותר מציק לך, מאשר זה שאתה לא מבין מה זה כמה לא קיים. לרצות משהו, פירושו, אתה אומר, אני מוכן לתת הכל למען זה, מה אתה רוצה? תתעלל בי, לא לדבר, לא לדבר, מה שאתה רוצה? אבל בן אדם אומר, תראה, אני רוצה מאוד להבין, אבל לא יכול לוותר על שיחה עם אנשים. אבל זה שאני לא שוחח עם אנשים, טוב, תמשיך לסבול. כאילו, זה לא רציני, אתה כאילו, זה לא אתה, זה כולם, זה לא רק אתה, זה כולם אותו דבר. אני מאוד רוצה, אבל אוקיי, אז כך תעשה. עזוב, אז מה, אז אני לא אדבר עם אנשים, ואם יקרה לי, ואם יפטרו אותי, עד שאין פה, ובסוף בעוד 70 שנה, הנה, יש כבר את המצבה מוכן, אתה יכול לקרוא מצבה, תרשום מה שאתה רוצה, וסהלה. כאילו, מה אתה רוצה? כאילו, אתה חסק לך ברצינות, אתה רוצה להיות אלוהים, או שאתה רוצה להמשיך פה בסיפור של אני, אכלו לי, שתו לי, מפחד למות, פחד, מה אתה רוצה, כאילו, מה אתה רוצה? כאילו, אתה רוצה, תפוס את עצמך בידיים, קח אחריות. כל אחד ברור בשפה שלו, מה זה משנה, שכל אחד זה רק לבושים שונים של אותו רעיון. אני אסביר עוד פעם, זה כמו, רגע. בעולם שלי, שלפעמים... אני אומר למישהו, תקשיב, בא לו, אני אומר לו, תקשיב, אתה רוצה מיליון דולר? כן, רוצה, תביא לי. אומר לו, אני מוכן לתת לך את המיליון דולר, אתה אבל צריך לנקות פה את החדר. מה, עכשיו אני אנקה פה את החדר? אמרו, לא צריך לתנקה את החדר. לא, תקבל את המיליון דולר. כאילו, זה אתה לא ברצינות, אתה אומר למישהו, תקשיב, אני נותן לך את הכל. מה שאתה רוצה, נותן לך. אבל, טוב, מה צריך? אני אומר, תראה, אתה רוצה זה, אתה צריך לנקות את עצמך. לא לדבר דברים שאתה לא מבין. להגיד את האמת כפי מה שהיא. אומר, אז מה, עכשיו אני לא אדבר עם אנשים? טוב, דבר עם אנשים. כאילו, מה, אתה מאיים עליי? אבל מה שאתה אומר, שאני אומר, זה ספר. אתה בטוח שזה ספר? תקשיב, יש איך אני יכול להתחיל לדבר בכלל? ונגיד שאתה לא יכול להתחיל לדבר, מה הבעיה בזה? אז אל תדבר, מה הבעיה בזה? אני קודם אמרתי לך שבת, נסה לא לדבר, יש קיר, תעשה איתו תחרות, מי שותק יותר הרבה זמן? מה, אני מדבר, מה? אז אל תדבר, מה קרה? אז לא תדבר, מה קרה? אולי האמת שלא תדבר. בספר בליקוטי מורן כתוב, כל זמן שהמחשבה שלך לא מתוקנת, אסור לך לדבר. אתה רוצה את הפירוש הרחב יותר? כל פעולה שאתה עושה זה נקרא לדבר. כל מחשבה זה דיבור. אסור לך לדבר, אסור לך בכלל לחשוב. אפילו שאתה חושב, אתה עושה נזק. אל תחשוב. אתה חושב, אתה שם מצמצם. נכון, מסכים איתך. עם זה אני כן מסכים איתך, נכון? לא, אני אמיתי מסכים איתך בתור חוויה אישית. הרעיון הוא, תקשיב, אני מסביר עוד פעם. מניסיון אישי שלי, לא צריך להפסיק לחשוב, אי אפשר להפסיק לחשוב, ולא צריך להפסיק לאכול, ולא צריך להפסיק לדבר. אבל צריך להתבונן.
לא פי 3, לא פי 300, פי 3 טריליון. שאתה מדבר, נגיד עם הבן אדם, ושם מדבר עם הבחורה, נכון? מדבר, מדבר את הדו-שיח. עכשיו, עכשיו, אתה יכול להגיד, טוב לי החיים איך שהם עכשיו, אבל אז אל תתלונן. תקשיב, אם אתה אומר, תראה, בא לי לדבר איתה, אני מדבר איתה, כי ככה בא לי, אני לא אומר לך איזה כלום, שום דבר אני לא אומר לך, אתה רוצה לדבר איתה, דבר איתה, אתה רוצה לשקר, תשקר, רוצה לצחום מה שאתה רוצה את הזה. אבל אתה בא ומתלונן, אומר, תראה, אני לא מסופק מהדיבור, אני רוצה משהו מעבר. שנייה, הנה, עוד פעם זה, אבל עכשיו, בסדר, בסדר. מהצד שאתה לא באמת רוצה מעבר, אל תפריע לי, אל תציק. אתה לא רוצה מעבר, תשארך שאתה. לא, אבל אני רוצה להבין מי אני. אתה רוצה להבין מי אתה? כשאתה מדבר, תבדוק מה אתה מדבר. כאילו, תחליט, אתה רוצה פעם אחת ולתמיד. עכשיו, אתה אומר, לא, אין לי כוח, אני רוצה, תביא לי את זה מתנה. אומר לך, כך, הנה, אתה רוצה את התשובה מתנה? תשובה מתנה אומרת, אין הבדל. אתה אומר, לא, עזוב, לא מבין אותך. לא מבין אותי, לך תעבוד בשדה, תהיה לך כוח להכיל, לתפוס את המידע. אומר, לא, אין לי כוח. כאילו, זה בן אדם, אני מתייחס לזה ברצינות. בסדר, הבנתי. זה כמו שמישהו אומר, אני רוצה להרוויח את הכסף ולא מוכן לעבוד. כאילו, תכבד את עצמך, כאילו, מה זה? אתה, אחד הדברים שאתה עוד פעם דיברת עליהם, זה על הנושא של המתנת חינם. שאנשים מצפים לקבל בחינם. אמרת, אתה רוצה לקבל, תשלם על זה, נכון? נכון. יפה. אבל אתה רוצה לקבל משהו מהמציאות, תשלם על זה, אתה לא יכול להגיד, תראה, אין לי כוח לעבוד. בסדר, אבל... אתה רוצה, רגע, לא, אני רוצה את זה, אני רוצה לתת את הדוגמה, אני רוצה... אתה רוצה את זה מתי שאני כן ארצה. אני רוצה לתת עוד דוגמה, אני רוצה את הדוגמה. נגיד שאתה עושה עבודה, מישהו מזמין אותך לעבודה, אתה עושה עבודה, ואתה לא מסיים בסוף. אתה עושה 90%. אתה אומר, נותן לי את הכסף, אומר לך, למה שיתך את הכסף? לא סיימת את העבודה, עכשיו עובד יותר מוכר מקודם. אבל מה זאת אומרת? אבל עבדתי 90% בשמש, ואתה לא תגיד לי, ואני מתאמץ, ואני כבר שנים מתאמץ. אומר לך, אבל לא סיימת את העבודה, תכבד את עצמך. אם אתה לא רוצה לעשות את העבודה, אל תעשה אותה. אבל אם אתה עושה אותה, תסיים אותה. אתה מבין? זה כאילו, אני התאמצתי המון, אבל אין לי כוח להתאמץ עוד קצת. עכשיו, יכול להיות שצריך להתאמץ עוד הרבה, אבל או שאני מתאמץ, או שאני לא מתאמץ. ואם אני לא יודע מה אני, זה גם בסדר, ואני יכול להתאמץ חלקית, אבל אני לא אתלונן למה אני לא מתקדם. ואם בא לי להתאמץ חלקית ולהתלונן, זה גם בסדר, אבל אל תצפה לתשובה אחרת. שאלת אותי כאילו מתלונן? לשאין שאלתי שאלה זה לא שם, כאילו מתלונן. אני בעצם מתלונן, זה נקרא להתלונן. לשאול שאלה, זה בעצם להגיד, אני לא מרוצה ממה שאני מבין. זאת האמת. תקשיב, אם היית מתלונן, הפיצה לא טעימה, לא מתווכח איתך, אבל אתה מתלונן על השאלות הקיומיות. אתה מתלונן, תראה, אני לא מרגיש. אני בעולם שלי לא מבין את התלונה. יש אני כאילו... מבחינתי, אתה שואל שאלה, זה נקרא מתלונן. זה נקרא, אתה בעצם אומר, החיים לא... אני נמצא כבר כאילו בגדול, בטוב מסוים, לא טוב סופי, תמיד ישר הוא להיות אולי עוד טיפה יותר טוב, אבל אני לא באיזשהו... מתלונן, החיים. הנה, עוד פעם. תראה, רגע, רגע, שנייה, שנייה. אני לא מתלונן, אבל מתלונן קצת. טיפה, טיפה, תכבד את עצמך, אל תתלונן אפילו קצת. מה זה? אל תתלונן בכלל! כאילו, אם אתה, תקשיב, אני מוכן, אני ועדת התלונות. כל התלונות תפנה אליי. מה שאתה רוצה, אפילו התלונה הכי קטנה, מה שאתה רוצה, תפנה, אני אתן לך תשובה. אבל יש לי גם את הפתרונות. אבל, תתייחס ברצינות. אתה לא יכול להגיד, תראה, אני לא מתלונן, אני רק מתלונן. כאילו, מה זה הקטעים האלה? כאילו, תחליט, אתה רוצה להבין את זה עד הסוף, כן או לא. תחליט, רוצה או לא רוצה. עכשיו, זכותך להגיד, לא יודע. אבל תבין שקודם כל אתה צריך להחליט מה אתה רוצה. אז תכיר בכך. אתה עוד פעם מקשקש, אתה לא בטוח בזה. מה אתה יודע? אולי אתה יודע מה אתה רוצה, תבין שאתה לעולם תגיע לשם. אולי. אז למה אתה אומר דברים שאתה לא מתכוון אליהם? למה, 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 למה? מה התשובה לזה, למה? תגיד גם זה אתה יודע. בעולם שלי, זה לא כאילו איך להגיע, מה אני רוצה, אם אני יודע מה אני רוצה. אתה מספר תיאוריה, תראה, אתה יודע, לפני שנים שאלתי אם הייתה לי זה. הבנתי אותך, בגדול. כאילו תהיה גבר, אתה רוצה להילחם, תילחם, אתה לא רוצה להילחם שב בבית, אל תעשה דאווינים, אני אלחם, אבל אם הוא יבוא מולי אני אברח. כאילו מה אתה עושה משחק? וכאילו אתה כובש את הגבעה, ועכשיו אתה 20 מטר לפני הסוף, אומר, אז אה, בין לי כוח, בוא ננוח. כאילו באמצע יריות. רגע, רגע, וכבר ירית, וכבר נלחמת בזה, עכשיו אתה אומר, פוס. מה זה פוס? פוס, תברח, אחורה. אבל אל תצפה, עכשיו זכותך להגיד פוס, ויורקים עליי, אבל אל תגיד למה יורקים עליי, כי זה פוס. אז למה? בוא נשאל פה שאלה. למה
אין לי את הרצון הזה ללכת עד הסוף. תשובה. אתה רוצה את התשובה? כן. יפה. התשובה היא שאין הבדל בין יש רצון אין רצון. עכשיו אתה אומר, לא מבין אותך, נכון? אתה יודע למה אתה לא מצליח למצוא תשובה לשאלה הזאת? כי אתה עוד פעם לא מתייחס את זה לצילות. תשמע, אני אלך אצלי בסיפור שלי. אם אני ארוץ ואם אני אלך, זאת אומרת. זה כאילו, באמת. תקשיב, אני עכשיו רוצה לדבר איתכם על האנשים הדתיים עוד פעם. הם, דוגמה טובה, הדתיים שהיו בקבוצה בפייסבוק. הם, כאילו אנשים אומרים, מה הדתיים האלה כל הזמן חוזרים על הטיעונים של עצמם, לא מתקדמים לשום מקום? מה הוא עושה? עוד פעם חוזר על הטיעון, עוד פעם אומר דבר שאתה לא בטוח בו, תראה אצלי, לא משנה אם אני ארוץ או איתו אלך. לא, אבל אתה יודע. שנייה. מאיפה אתה יודע? אבל אתה יודע איפה אני נמצא, שהיו בו. עכשיו, אני כאן רוצה לספר סיפור כדי שתבין. שהיו דברים שרציתי, שהייתי יותר צעיר, אמרתי, אני הולך להשיג אותם, ואני באמת, באש ובמים, בקירות. מה אתה הלכת? השגתי? המון דברים. מסקנה. ואני גם נפלתי, ולא הסתכלתי, אבל הרצון הזה... בסדר, אבל הרצון הזה שפתאום רציתי, ואו, כן. עשיתי. היום אין לי רצונות כאלה שבאש ובמים, ולא משנה מה יקרה. אז אל תצפה להגיע. אבל שנייה, אבל יש לי, בוא נגיד, אם הרצון שלי היום הוא בחצי, אבל זה שיא הרצון שלי. אני לא מתלונן. זה כמו שבן אדם... זה כמו שאגב, באותו יום, היום אני עושה איקס כסף, ברור שאם אני אתאמת אני אעשה וואי כסף. אבל לא בא לי להתאמץ. נכון? אבל הגעתי את איזשהו איזור, תקשיב, תקשיב, בן אדם היה בחוץ, היה לו חם. היה לו חם מאוד. הצליח לי להכניס את הראש לחדר, בחדר היה מזגן, הכניס את הראש לחדר. עכשיו מה קרה? חצי גוף בחוץ, חצי גוף בפנים. עכשיו הוא מתלונן, אתה יודע, חם לי, חם לי. אני אומר לו, תכנס. הוא אומר, עזוב, אין לי כוח. אומר לי, תראה, לפני שנים שהיה לי ממש חם, ניסיתי לדחוף את עצמי לחדר, הצלחתי לדחוף חצי. עכשיו אין לי כוח לדחוף את כולי. אני לא אומר, מקובל, זכותך להיות חצי גוף בחוץ, חצי גוף בפנים, אבל אל תתלונן למה חצי חם לי, למה חצי חם לך? אתה אומר, לא, אני משאיר להתלונן למה חצי חם לי, אני כאילו מוכן לקבל את זה, אני מוכן לקבל את זה שאתה אומר, תראה, פעם שהיה לי ממש רע, לפני 10 שנים, שמי שעזבה אותי, הסיפור, אז ישבתי ובדקתי וזה וזה, ומה? זה חד לי, זה היה משהו, זה לא אני הייתי בכלל. זה כמו שבן אדם אומר, תראה, שהיה לי ממש חם, ניסיתי לרוץ לחדר, אבל עכשיו שכבר אני חצי גוף בחדר, אין לי כוח עכשיו את כולי להיכנס. עכשיו זה בסדר, זה לגיטימי, אבל למה אתה רוצה שבחוץ גם יהיה, לפתוח את הבעיה? אתה, תחליט, כאילו תבין, דע את מצבך, דע את מצבך. אני לא מבינה מה, סבור. הוא רוצה שתמשוך אותו, אבל. לא, ביקשתי שתמשוך, לא חיפשתי אהבה, לא חיפשתי אהבה, לא חיפשתי אהבה. אני רוצה להגיד לך משהו, אני בדיוק במצבך. תקשיב. אני לא יכול כאילו מהמקום הקטן שלי, בעדינות להבין. לא. אתה יכול. אז ניקח לי ביקור שעה, ניקח לי 5 שעות. סבבה, אבל אל תתלונן, אבל זה לא קרה 5 שעות. אבל אל תתלונן, למה זה לא קרה 5 שעות? אבל אל תתלונן למה זה לוקח 5 שעות. אני רוצה להסביר לך משהו, תקשיב. וגם אולי ייקח 50 שנה, מה אתה יודע? זה כמו שבן אדם, אתן לכם דוגמה, בן אדם נגיד רץ מרתון. עכשיו, הוא הגיע לפני 100 מטר אחריו. אולי הגעתי ואני לא יודע.